כבוד הרבי קוצ'ר. השבוע, אנחנו נזכרים. בעזרת השם, חג השבועות יוצא השבוע, ביום חמישי בלילה, ליל חג השבועות. הזכרתי בשבוע שעבר, לא לשכוח, יש לנו ביום טוב הזה, יש עוד מצווה, שכמעט ולא, אין לנו את זה בכל החגים, עירוב תבשילים. באמת צריך לזכור, לשים עירוב תבשילים, בשביל לבשל מיום טוב ליום שבת, אתה חייב להכין עירוב תבשילים. הגמרא אומרת שאין יום, ביום טוב לא מכין לא לחברו ולא לשבת. מה זאת אומרת לא לחברו? אם יש יומיים יום טוב, כמו בראש השנה יש לנו יומיים, אתה לא יכול לבשל בראש השנה ביום הראשון ליום השני. אתה גם לא יכול לבשל מיום טוב ליום שבת. מה נעשה השנה שיוצא יום טוב ביום שישי? מה צריך לבשל לשבת? אז באו חכמים ואמרו, נעשה עירוב תבשילים, נתחיל להכין את האוכל של שבת כבר ביום חמישי, בערב יום טוב, ועל ידי האוכל הזה אנחנו נמשיך את האוכל ביום שישי, זה נקרא עירוב, אנחנו מערבים את האוכל שבישלנו לשבת מיום חמישי ליום שישי, בצורה הזו זה מותר. זו מצווה נדירה כמעט, אז כדאי באמת לא לשכוח לעשות את זה, אפשר להכין את העירוב כבר מהבוקר, מיום חמישי בבוקר. מה? הבנתי, רגע, אני אראה לך. הוא שואל, הוא מבשל את כל האוכל, כבר שם במקפיא, במקרר, נכון? אתה לא עושה כלום ביום לשבת? שום דבר? לא מרתיח מים, לא כלום? לא, לא, אני יודע, אתה לא מרתיח מים לשבת מיום שישי? אם אתה מרתיח מים מיום, אז אתה בישלת, אתה מבשל מים. עכשיו, אם באמת, כמו שאתה אומר, כמו שעושים הרבה היום, כמעט ולא מבשלים. כמו שאמרנו, יש מקררים, יש מקפיא, אנשים כבר מתחילים מתחילת השבוע לבשל יום אחד וגם ליום שבת. עושים עירוב תבשילים בלי ברכה. למה? כי יש דברים שצריך לעשות, למשל, להדליק את הנרות לכבוד שבת, או להטמין את האוכל, לשים את האוכל על הפלטה. כל הדברים האלו, יש מחלוקת אם צריך או לא צריך, תעשה בלי ברכה. תיקח איזה תבשיל, ביצה ואיזה לחמנייה, אל תברך, רק תגיד את הנוסח. בזה העירוב יהיה מותר לנו לבשל, להטמין ולהדליק את הנר מיום טוב לשבת. זה נקרא עירוב תבשילים. אם כמו שאתה אומר, אתה לא עושה כלום. אבל אם אתה מרתיח מים, זה גם בשביל לכבוד שבת, אז צריך ברכה. אם לא עשית כלום, אתה תעשה בלי ברכה. תעשה עירוב, אבל בלי ברכה. עירוב, זאת אומרת, תיקח איזה דבר מבושל, ביצה או אוכל מבושל אחר, מיום חמישי, וזה תעשה, זה יהיה עירוב תבשילים. וכדאי, חבל להפסיד את המצווה. כדאי לעשות משהו לכבוד שבת, שיקיים את המצווה של עירוב תבשילים. זה קורה פעם בארץ ישראל, זה קורה פעם בכמה שנים. כשאתה ביום חמישי מבשל את האוכל ליום שבת, דוגמה, אתה לוקח ביצה או דג או משהו, אתה לוקח, מחזיק את זה ביד, לא משנה, אתה אומר, בזה העירוב, ביום חמישי, לא ביום שישי, אתה אומר, בזה העירוב, אתה מברך השם קדשנו, צוותי מצוונו על מצוות עירוב, בזה העירוב יהיה מותר לנו לבשל, להדיג, לאפות כל מה שצריך מיום טוב לשבת. אומרים את זה ביום חמישים, וביום שם. וזה העירוב הזה, הוא צריך להישאר עד מתי? עד שאתה מכין את כל ההכנות לשבת, יום שישי. זאת אומרת, אסור לאכול את זה עד שכל ההכנות מוכנות, כל הבישולים, הכל. זאת אומרת, עד הלילה, זה יישאר, בליל שבת, אפשר לאכול את זה בליל שבת, או ביום שבת, או בסעודה שלישית, יש כאלה אומרים, שייקח... יום חמישי? לא. אם אתה תאכל את זה ביום חמישי בערב, אתה לא יכול לבשל כבר ביום שישי לשבת. זה, התחלת לבשל לשבת. אני עוד פעם אומר, זה צריך להישאר עד ליל שבת. אתה יכול לאכול את זה רק בליל שבת. או בליל שבת, או בשבת בבוקר, או בסעודה שלישית, אפשר לאכול את זה. ואם לא אכלת, גם לא נורא. אבל זה צריך להישאר, העירוב צריך להיות עד יום ליל שבת. אם תאכל את זה ביום חמישי, אז כבר לא תוכל לעשות, אין לך עירוב. כשזה צריך מאוד מאוד להיזהר, ולהגיד לאישה שתכין את העירוב, ושהוא יבוא יברך. האישה בעצמה גם יכולה לברך. אם הבעל אסור בזה, האישה יכולה לקחת את העירוב, לעשות את הברכה. נגיד בזה, כמו שברוך אתה, השם יקוים מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, מצוונו על מצוות עירוב, ותאמר את הנוסח, זה גם אפשר, יכול לכתוב. בבית אחד, יש עירוב אחד.
מה זאת אומרת? דוגמה, אם יש כמה משפחות בבית אחד, ואוכלים ממטבח אחד, מאוכל אחד, מספיק עירוב אחד. עירוב אחד לבית אחד. אבל אם יש שתי משפחות גרים בבית, וכל משפחה מבשלת לעצמה, יש אוכל של עצמה, כל משפחה צריכה לעשות עירוב לבד. אבל אם זה באוכל אחד, מטבח אחד, לא צריך לעשות. זה לגבי עירוב תבשילים, וכדאי מאוד מאוד לעשות, גם מי שרק מכין את הכל. זה מצווה. בחג השבועות, תראו דבר מאוד מעניין. התורה שלנו, על כל חג נותנת תאריך. בתורה יש תאריכים על כל חג. חג הדוגמה, חג הפסח, כתוב בתורה, ב-15 לחודש הראשון. חג הפסח, יש תאריך מדויק. 15 לחודש הראשון. איזה הוא חודש הראשון? חודש ניסן. חג הפסח, בערב תאכלו מצון. כשמגיע לחג לראש השנה, התורה אומרת, באחד לחודש הראשון, תקעתם השופר, מצוות תקיעת שופר. אותו הדבר בעשירי לחודש השביעי, תענו את נפשותיכם, יום הכיפורים. 15 לחודש השביעי, חג הסוכות. כשהתורה מגיעה לחג השבועות, אין תאריך בתורה. התורה לא כותבת בשישי לחודש השלישי, חג השבועות, חג מתן תורה, לא כתוב את זה. התורה, בשביל חג השבועות, התורה מה עושה? אומר, וספרתם לכם ממחורת השבת, שבע שבתות, תלמוד. ואחר כך, ביום החמישי, זה, התורה אומרת, זה חג השבועות. אבל תאריך מדויק, התורה תולה את חג מתן תורה בחג הפסח. למה? כי כשיצאו עם ישראל ממצרים, המפגש הראשון שהקדוש ברוך הוא היה עם משה לבנו, מה הוא אמר לו בסנה? הוא אמר לו, תעבדו, בצאתכם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. תעבדון, שם כתוב עם נון סופית. בעברית הנכונה היה מספיק לכתוב תעבדו. למה השם אמר לו תעבדון? חזל אומרים, כאן הוא רמז לו, אמר לו, תשמע, שאתם יוצאים ממצרים, ביום החמישים, הנון הזה מסמל, היום החמישים, תעבדו את האלוהים על זה מתן תורה, ואחרי 50 יום שתצאו ממצרים, תקבלו את התורה. זאת אומרת, כל יציאת מצרים היה בשביל לקבל את התורה. כל המהות של היציאת מצרים, כל מה שהקדוש ברוך הוא באמת הוציא אותנו, עם כל הניסים והנפלאות שהיה ממצרים, אחר כך בים, ואחר כך שהגענו למעמד, אז כל זה היה לעמה, עם ישראל יצאו כל זה בשביל מתן, לקבל את התורה. ובמתן תורה, מה כתוב בתורה? היום הזה נהיית לעם. עם ישראל נהיה עם ביום מתן תורה. היום העצמאות שלנו, האמיתית, זה חג מתן תורה. כל מי שעוסק, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. וזה גם, תראו, דבר מאוד מאוד מעניין. כי גם בכל חג, למשל, יש לו את המהות, יש לו סימן של חג. חג הסוכות, יש לנו, מה עושים חג הסוכות? יושבים בסוכה, בסוכה תשבו שבעת ימים, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, לענים על עולם. יש לנו אחר כך בראש השנה, הסימן של החג זה תקיעת שופר, יום הכיפורים צום, יום הפסח, מצות, שבעת ימים תאכלו מצות. חג השבועות לא כתוב בתורה מה. מה עושים בחג השבועות? מה עושים בחג השבועות? אוכלים חלב. אתה יודע, הייתי באיזה ראשה, אמרתי, מה עושים? אחד אמר לי, הרב, שופכים מים. חג המים, לא יודע מאיפה זה יצא, אבל אין שום, בתורה לא מרומז, שום דבר, מה המהות של החג הזה? גם התורה לא אמרה, בחג השבועות, תלמדו תורה. לכאורה היה צריך להגיד, שבחג השבועות זה מתן תורה, אז לשבת ללמוד תורה. כמו שביום כיפורים צריך לצום, אז ביום שבוע נלמד תורה, לא כתוב בתורה. התורה, למה לא כתוב ללמוד תורה? שבאמת זה סימן אחד. אם התורה הייתה כותבת, שבחג השבועות זה חג, לומדים תורה. מתן תורה, נעורים כל הלילה ולומדים ביום ובליל תורה. זה הייתה בעיה גדולה, למה? אם התורה הייתה כותבת שבחג השבועות יושבים ולומדים תורה יומה ולילה, שזה באמת מתן תורה, מה היינו חושבים? היינו אומרים תורה, לומדים רק בחג השבועות. כמו שמצות אוכלים רק בפסח, וסוכה יושבים רק בסוכות, וראש שנה תוקים, אז אולי גם תורה זה רק בחג השבועות. ומה בשאר כל השנה? לא צריך. התורה אמרה, שזה התורה, העלימה את זה. אמרה באמת, התורה ניתנה בחג במתן תורה. זאת אומרת, החג הזה, זה לא שרק ללמוד, כל השנה צריך ללמוד תורה. תורה לומדים כל השנה. נכון, התורה מתקבלה ביום הזה, במעמד הר סיני, קיבלנו. השל"ה הקדוש כותב, שבכל חג, שאנחנו עושים כל חג, עושים פסח, סוכות, שבועות, כל חג, הקדוש ברוך הוא, זה לא כמו היסטוריה. יש לנו היסטוריה, היה איזה תאריך, עכשיו יש היסטוריה, עושים, לא. הוא אומר, בכל חג,
אותו השראה שהיה באותו בחג הראשון, כל שנה, דוגמה, בפסח, יצאנו לחירות. הוא אומר, כל שנה הקדוש ברוך הוא מוריד שפע של חירות. הוא אומר אותו הדבר, בחג הסוכות, משמחת בחכך. הקדוש ברוך הוא בחג הסוכות כל שנה מוריד שפע של שמחה. שזה אנחנו עושים שמחת תורה, שמחת בלשון, יש שבע שמחה. חג השבועות, יש שבע של תורה, כך כותב השלה הקדוש. אז בחג השבועות, לומדים כל השנה, צריך להרבות ולהרבות יותר בלימוד התורה. עכשיו, לגבי חג השבועות, אנחנו, הזכרתי את זה אולי, לא יודע, כל שבת אנחנו מתפללים מפלג המנחה, אפשר, אדם שרוצה להתפלל מפלג המנחה, שעה 72 דקות לפני צד הכוכבים, להתפלל, לקבל שבת, להתפלל, הוא הולך לבית, עוד יש יום, הוא יכול לעשות גם קידוש. אני לא יודע אם יש כאן בסביבה, יש לכם פלג המנחה, יש בהרבה מקומות מתפללים פלג המנחה, מתפללים ערבית, עוד בעוד יום גדול, הולכים לבית, אפילו שעוד לא נהיה שקיעת החמה, אפשר לעשות קידוש, וכשאתה מקבל שבת, בשבילך זה שבת. אתה כבר אסור לך לחלל את השבת, קיבלת על עצמך שבת. זה אפשר לעשות את זה בכל שבת, ובכל חג אפשר לעשות את זה. חג השבועות, מעיקר הדין, גם אפשר לעשות. אפשר באמת להתפלל. תפילת ערבית של החג אפשר להתפלל בפלג המנחה, זה 72 דקות לפני צאת הכוכבים. אבל את הקידוש של הלילה כדאי לעשות ממש בצאת הכוכבים, שזה בערך שעה 8 בלילה. למה? כי כתוב בתורה, ספרתם לכם ממחרת השבת, שבע שבתות תמימות. תמימות, שלמות, זה מתי ייגמר? רק בצאת הכוכבים, של ליל חג השבוע. כיוון שזה צריך להיות תמימות, יש כמה, גם הפוסקים שאומרים שצריך לעשות את הקידוש ממש בלילה. בלילה זאת אומרת בצאת הכוכבים. זה לחג, אבל שאר השבתות והחגים, אם אדם מתפלל מפלג המנחה, בעל הבית יכול מעיקר הדין לעשות קידוש. בקידוש צריך להיזהר, יש לנו גם ברכת הקידוש וברכת שהחיינו. הנשים מדליקות נרות בערב יום טוב, כמו בערב שבת. בערב יום טוב יש הרבה נשים מוסיפות ברכת שהחיינו. האם צריך לברך או לא? הבן איש חי עליו השלום כתב שנשים מברכות שהחיינו כשהיא מדליקה נרות. מרן בשולחן ערוך כתב, שלא לא לברך שהחיינו, גם הרב עובדיה יוסף אומר, האישה לא תברך שהחיינו בברכת הנרות. למה? למה שלא תברך? שתחכה, תברך רק להדליק נר של יום טוב, וברכת שהחיינו תצא ידי חובה מהקידוש של בעלה. הבעל עושה קידוש בקידוש של שהחיינו. אבל אני אומר לך, בשולחן ערוך מה כתוב? אני אגיד לך מה הטעם. נכון שהבן איש חי אמר? הבן איש חי אומר, יש הרבה הלכות שהבן איש חי עשה כמו הרמה, כמו מנהגי אשכנזים. ככה זה הרבה דברים. אשכנזים אומרים כן שיש את הולך? כן, גם אשכנזים, בהדלקת נרות של שבת, הם קודם כל הם מברכות, ואחר כך מדליקות. לא, קודם כל מדליקות, ואחר כך מברכות. אנחנו, רוב הספרדים, מה עושים? אנחנו קודם כל מברכים, ואחר כך מדליקים. אשכנזים לא עושים ככה, קודם כל מדליקות וזהו. יש כתוב, כל מצווה צריך להיות עובר לעשייתה. כשאתה אוכל תפוח עץ, מברך בורא פרי העץ, מה אתה עושה? קודם כל מברך, ואחר כך אתה אוכל את התפוח. אתה מנענע את הלולב עם האתרוק, קודם כל מברך, ואחר כך, אותה דבר גם פה. כשהאישה באה להדליק, היא קודם כל צריכה לברך, ואחר כך להדליק. אבל הרמה, אשכנזים לא נוהגים ככה. הם קודם כל מדליקות את הנרות של שבת. אחר כך סוגרות את העיניים, מברכות להדליק נר שבת. ולמה הם עושות ככה? יש מחלוקת בזה גם. יש דעה שאומרת, הם, לפי הרמה, הם אומרים, ברגע שהאישה היא מברכת, היא כבר מקבלת שבת. היא אמרה להדליק נר של שבת, נהיה אצלה שבת. אז איך את מדליקה? איך היא מדליקה? נהיה שבת. בשביל זה, הרמה אומר קודם כל שהאישה תדליק את הנר, ואחר כך תסגור את העיניים, וככה היו עושים, כמו שהבן ישחי, הבן ישחי גם הלך בדעה הזו, וככה עושים. יש הרבה אמהות שככה היה ננהג בחוץ לארץ, אבל בשולחן ערוך לא כתוב ככה. כתוב בשולחן ערוך שקודם כל תברך, ואחר כך תדליק. למה? זה מצוות עובר לעשייתם. אתה לא יכול קודם כל לנעניע את הלולב ואחר כך לברך. מי שככה עשה, הסבתות שלו עשו, האמא שלו, יכול להמשיך בזה. אבל כדאי באמת שהצעירות שמדליקות נרות, כדאי שיעשו כמו השולחן ערוך. וככה רב עובדיה יוסף עמד לזה. זה לא שהוא חולק על הבן איש חי, כי הבן איש חי בדבר הזה הלך כמו הרמה. ואנחנו בארץ ישראל צריכים לעשות כמו מרן השולחן ערוך. גם אם שתהיה פדפוק, יש שבוע, אתה אומר,
לא, לפי... עכשיו השחיין, יפה אמרת. השחיין הוא שהאישה, זה לא בשביל הנרות. היא לא בשביל הנרות, בשביל היום טוב. לא, היא מדליקה שחיין, הוא לא בגלל שהיא מדליקה נרות, השחיין הוא שלה בשביל היום טוב. זה כמו שהגבר מברך שחיין, ובקידוש אנחנו מברכים, האישה כבר מקדימה, היא מברכת בנרות. תשמע, אם האישה באמת, לא יצואר שאישה היא לבד בבית, היא עושה אחד בבית, או היא יכולה לברך באמת, היא יכולה לברך שחיינו בנרות, מה עם הקידוש? בקידוש עוד פעם לא תגיד שחיינו, היא כבר ברכה שחיינו. אבל אישה שיש לה בעל בבית, או שזה גבר שעושה קידוש, מה בעייתי אחר? אם מתברך שחיינו, אחר כך שבעלה מברך שחיינו, ומתכוון גם להוציא אותה ידי חובה, בשבילה ברכת שחיינו זה לכאורה הפסק. באמצע ברכה שחיינו, כבר ברך שחיינו. וגם אם תענה אמן, זה בעיה הפסק. זה בעיה, נכון, שיש דעות שאומרים לא, אבל הרב עובדיה, הרב השלום, הוא עמד לזה ואמר שעדיף. לא אומר שלא, שאם האישה עדיף, שהאישה תשמע ברכת שחיינו. מה? תשמע נכון, כי בזמן שבגן הרות, זה זמן ממך, קבלה, זה עוד לא... זה, עוד זה אפשר לקבל, כי היא מתכוונת לך. אתה יודע שיש התימנים, לא נהגו, חלק מהתימנים לא נהגו לברך ביום טוב על הנרות. בנרות של שבת, חלק מהתימנים לא נהגו לברך. למה לא? ככה הרמב"ם אומר, הרמב"ם לא הביא את זה, למה לא לברך? ויש למה בשבת, כי אנחנו רוצים שיהיה לאור בין לשבת, זהו. ביום טוב אפשר גם להדליק את הנר, מה הבעיה? אפשר לעשות, אפשר להדליק, אלא לעשות העברה ולהדליק. אבל בשולחן ערוך לא הביא את הדעה הזו, בשולחן ערוך אמר שגם ביום טוב נשים מדליקות ברחוב, וככה אנחנו עושים. גם היום כולם, גם התימנים בארץ ישראל, כל הנשים מדליקות בערב יום טוב להדליק, וזה לכבוד היום טוב מדליקות. רק כדאי שברכת שחיינו, שלא תברך, שתשמע את זה מבעלה. תשמע בעלה, הוא יוציא אותה ידי חובה לגבי הברכת שחיינו. עכשיו, בליל יום טוב אנחנו עושים סעודה. מצוות הסעודה העיקרית של יום טוב זה בלילה. המצווה לשמוח, אין שמחה אלא בבשר ויין. יש מצווה ביום טוב לעשות שמחה בבשר ויין. יש מצווה לאכול בשר ביום טוב ולשתות יין. הדבר הזה בשבת לא כתוב. בשבת יש כתוב וקראת על שבת עונג. אבל שמחה זה ביום טוב. השמחה הזו ביום טוב. יש מצווה, זה אומר לאכול, לעשות סעודה של בשר ולשתות יין. שמחה זה יותר מעונג. אתה יכול להתענג על איזה מאכל וזה, אבל יוצא, כתוב, ושמחת בחגיך. יש מצווה, השמחה ביום טוב, כתוב שהשמחה זה ביום טוב, לא בשבת. שבת בוודאי, יש עונג, צריך לשמוח בשמחת שבת, אבל השמחה האמיתית זה בחגים, כך כתוב, ושמחת בחגיך, זה נאמר על יום טוב. בתורה כתוב, ושמחת בחגיך, והיית שמח. איזה שבת ויפש? משתחרר מכל ה... נופש, נופש. אתה משוחרר מכל התאוות של מענייני העולם הזה. עכשיו, לגבי השאלה היא כזו, מתי עושים את מתי הסעודה? האם בלילה, מעיקר הדין, בלילה לא חייבים לאכול סעודה בשרית. למה אני אומר? נכון, אנחנו מענגים אותה גם, יש רק שנייה. מה? כך כתוב, עשינו. ביום, כן. עכשיו תשמע, עכשיו מה לגבי הלילה? הלילה, מעיקר הדין לא חייבים, אבל גם בלילה נהגו כבר גם באמת, באמת, לכבד את הלילה גם בסעודה בשרית. אחד בשעה שאלה, אומר רבנו, אני יכול לאכול בליל החג, אני רוצה לאכול חלבי. האם אפשר לאכול חלבי בלילה? מעיקר הדין הוא יכול לאכול, למה? כי יותר נוח לו, הוא בעיקר בליל שבועות. או זה אמרתי, עיקר הבשרי זה למחרת. בלילה הוא יכול לעשות חלבי, למה? זה גם... מובן, כי בלילה, כתוב באמת בהלכה, שבלילה לא יאכל, בליל שבועות, לא יאכל אוכל כבד. לא יאכל כמו כל ליל חג, יעשה מנה ראשונה ושנייה, ויעשה אוכל, למה? כי יש לנו לימוד בלילה. כשאדם אוכל אוכל כבד, יהיה לו קשה גם ללמוד בלילה. הוא ירדם. אז כדאי שיאכל משהו יותר קליל. אבל... מה? בליל שבת. אתה צודק, רק שנייה, זה משהו אחר. אבל ביום טוב, שמע אותי, צדיק, ביום טוב חייבים לאכול בשר מעיקר הדין. אלא אם כן, יש לו בעיה עם הבשר, מפריע לו זה. אבל חייבים, יואטה, נכון שאם אדם יותר נוח לו שיאכל חלבים שבת, אבל בשבת. מה זה בשר? בשר גם אור.
בשר, כשאני אומר בשר, בשר בקר, בשר כבש או בקר. אין שמחה, גמרא אומרת, אלא בבשר ויין, שם בשר זה הכוונה בשר בהמה. כשהיו מקריבים קורבן, משלמים, זה היה בהמות, אופו לא. נכון, אם אדם קשה לו לאכול, כמו שהוא אומר, אם אדם קשה לו ומפריע לו, יכול לאכול לו. אני אומר לך, מעיקר הדין, השמחה זה בבשר. תגיד, פעם ראית איזה אירוע עושים חתונה, עושים בחלבי? שביל החלב? עכשיו, המצאות שלהם, אבל זה לא שמחה. ספרדי יושב על, ספרדי יושב על חלבי בחתונה. זה אולי מתאים ל... מתאים ל... מה? טבעוני, אבל... לא חלב. השמחה, תשמע, מה שיהיה שמחה זה בבשר. אין דבר כזה. שמחה, כזה גמרא אומרת, אין שמחה אלא בבשר ויין. יש מצווה שאדם יאכל בשרים, לא. עכשיו, מתי הוא יעשה? עכשיו, יש עוד מצווה בחג שבועות, יש מנהג, לא מצווה, לאכול מאכלי חלב. יש מנהג, זה לא, לא מצווה, יש מנהג, ככה נהגו, לאכול מאכלי חלב. אשכנזים, את כל הלילה, ליל שבועות, ביום שבועות, הכל, הכל סתם חלבי, כל מיני מעדים, כל זה. יש מנהג, אבל, אבל מצד שני גם צריך לאכול בשרים. אז אדם יכול, קודם כל, כשיוצא מבית כנסת, הסעודה הראשונה בבוקר, יעשה את זה חלבי. ואחר כך, סעודת החג, יעשה בשרים. אם כבר אמרתי את זה, אנחנו מתפללים בשבועות בנצח חמה. גומרים את התפילה בשבע וחצי, הולכים לבית. אדם רוצה לשתות כוס קפה, או לשתות כוס נס עם חלב או משהו, הוא צריך לעשות קידוש. בלי קידוש הוא לא יכול. למה? כשאתה הולך לבית, אולי בבית ישנים, האישה ישנת, הבנות ישנות, הוא לא יכול לקחת כוס קפה ולשתות. לא, אתה חייב לעשות קידוש. קידוש עם עוגה. מה? תעשה קידוש, זה כמו יום טוב. תעשה קידוש חייב. אני הצעתי פה לפני הרבה שנים הגבי, אמרתי לו שיעשה פה כדאי, שאחרי מוסף שהולכים יוצאים, יעשה בחוץ קידוש. אני לא יש הרבה עוגות פה מביאים בלילה. ייקח אחד כוס יין, יעשה קידוש, יוציא את כולם, יאכלו כזית לחם, כזית עוגה או משהו אחר, יוצאים מדי חובה בזה, ילך לבית, יכול לשתות גם בלי קידוש. אחר כך יעשה קידוש, כשהאישה תקום, עוד פעם יעשה קידוש, גם יוציא את חובת האישה וזה אפשר לעשות. אבל לשתות אחרי תפילת מוסף, בלי קידוש אי אפשר. למה? זה כבר התחייבנו בקידוש. אז כשהולכים לבית, יעשה קידוש על כוס יין או על מיץ ענבים, ואם הוא שותה רביעית, אז הוא כבר יצא ידי חובתו, יכול לשתות קפה. אפשר לשתות למי שעשו רביעית, כוס קטנה קטנה? 81 סיסי. כוס חד פעם יש לך קטנה קטנה? לא. אני אומר לך, כוס חד פעם... לא, אני עכשיו... אני מסביר, זה לא רביעית, יש לזה שיעור, אני אומר לך כמה צריך, אתה צריך לקחת כוס, כוס חד פעמי רגיל, חד פעמי של משקה, של השקופים האלו, 180, חצי מזה, זה רביעית, חצי מהכוס בדיוק, זה 90 סיסי. מה עושה מישהו שיש לו סוכר? יש היום מיץ ענבים נטול סוכר, של קדם, של כמה מקומות. יין יבש. יין יבש תקע. עוד יותר גבוה. כן? יין יבש תקע. תשמע,